מתנ"ס ד' בית שאן הופך את עצמו בחודשים האחרונים למרכז הקהילתי של תושבי השכונה. כל האנרגיות מכוונות לעבודת שטח, ליצירת קשר ושיתופי פעולה עם כל הגורמים הפועלים בשכונה, בעיקר מוסדות ועסקים. שלום ניסים, מה שלומך? היי, מה העניינים? מה שלומך אורה? מצוין. בסדר? ניסים, ספר לנו קצת מה קורה פה במרכז בזמן האחרון. אורה, קורה המון. אנחנו ככה באיזשהו שינוי תפיסה. כן. אנחנו הופכים מן מתנ"ס כזה שהיה כפוף למתנ"ס מרכזי, למעין מרכז קהילתי שמערב יותר את הקהילה ועושה פרויקטים מול מוסדות בקהילה, כמו למשל שהתחלנו עכשיו מול בית ספר רמב"ם למשל. אנחנו שם רתמנו אותם לפעילות כאן. וכמובן תושבים שהם חלק בלתי נפרד מהמרכז, שהם העוגן, יהפכו להיות העוגן המרכזי כאן, בנוסף לעוגנים שיש. בעצם בית ספר רמב"ם הוא המוסד הכי חזק בשכונה. נכון, כן. בית ספר רמב"ם הוא הכי חזק, הוא הבית ספר המרכזי כאן. רוב ילדי השכונה לומדים שם. מן הסתם יש לנו אינטרס לעשות שיתופי פעולה בכל התחומים, כלומר להיעזר בהם ולעזור להם גם.